גיטין דף פי גימל. במשנה בתחילת הפרק למדנו שהמגרש את אשתו ואמר לה, הרי את מותרת לכל אדם, אלא לפלוני. הגמרא הסבירה שאלא לפלוני, הכוונה חוץ מפלוני. רבי אליעזר מתיר, החכמים אוסרים. והגמרא מבארת שלדעת התנא שלנו, התנא של המשנה, כל המחלוקת זה רק בחוץ. אבל באלמנת גם רבנן מודים לרבי אליעזר שזה קשר. לעומת זה בברייתא כתוב שרבי יוסי ברבי יהודה סובר שלהפך, הם לא נחלקו בחוץ. בחוץ מפלוני, בכולי אלמא היא לא מגורשת, גם רבי אליעזר יודע. כל מה שהם נחלקו זה באלמנת. כך למדנו בתחילת הפרק. עכשיו הגמרא מביאה אתון רבונו לאחר פטירתו של רבי אליעזר נכנסו ארבעה זקנים להשיב על דבריו. אלו הם רבי יוסי הגלילי ורבי טרפון ורבי לוזו בן עזריה ורבי עקיבא. על הדין הזה שהוא אמר שאדם שמגרש את אשתו חוץ, אז היא מותרת. נענה רבי טרפון ואמר, הרי שהלכה זו וניסית לאחיו של זה שנאסרה עליו. ובסוף הוא מת בלא בנים. אז מצד הדין היינו צריכים לעשות כאן איבום. אבל פה אם היא תלך להתייבם, אז היא עוברת על התנאי. אז בעצם יעקרו כל הנישואים שלה. אז לא נמצא זה עוקר דבר מן התורה. אז לכן טוען רבי טרפון הלאה מטה שאין זה כריתות. נענה רבי יוסי הגלילי ואמר, איכן מצינו אסור לזה ומותר לזה? איך יכול להיות שאדם אוסר מתיר את אשתו והיא עדיין אסורה על כל מיני אנשים בעקבות הנישואים שלו? האסור אסור לכל והמותר מותר לכל. הלאה מטה שאין זה כריתות. נענה רב לוזו בן עזריה ואמר, כריתות, המשמעות שכתוב בפסוק קראת, הכוונה כספר כריתות, דבר הקורת בינו לבינה. אז אם היא עדיין אסורה להתחתן עם כל מיני אנשים בגללו, אז לא נכרת. הלאה מטה שאין זה כריתות. נענה רבי עקיבא ואמר, הרי שהלכה זו וניסית לאחד מן השוק. והיו לה בנים ונתרמלה ונתגרשה ועמדה וניסית לזה שנאסרה עליו. ואז אוטומטית מה קורה? היא עברה על התנאי. לא נמצא גט בטל ובני הממזרים? מה שהיה לה באיש באמצע? העלמת השן זה קריטות. זה לא יכול להיות שאדם גירש אישה ועדיין יכול להיות שהבנים שיוולדו לה היו ממזרים בעקבות הגט. בעקבות האישות שלו איתה. דבר אחר, הרי שהיה זה שנאסרה עליו כהן ומת המגרש. אז לא נמצאת אלמנה אצלו או גרושה אצל כל אדם? הרי ביחס אליו היא לא הייתה גרושה. כי הגט היה חוץ ממנו. זאת אומרת ביחס אליו היא הייתה עדיין נשואה. וכשהמגרש שגירש אותה מת אז עכשיו היא אלמנה. וביחס לכל אדם היא גרושה. אז בא רבי עקיבא ואומר עכשיו קל וחומר. ומה גרושה שהיא קלה? זה רק איסור לב. אסורה להתחתן גם עם הכהן הזה, למה? בשביל צד גירושין שבה, שיש לה שם גרושה ביחס לאנשים אחרים. אשת אישי חמורה. לא כל שכן, שאסור לאף אחד להתחתן איתה בגלל צד אשת איש שיש בה. העלמת השן זה קריטות. עד כאן היה לנו ארבעה זקנים עם חמישה פרחות. אמר להם רבי ישוע, אין משיבים את הארי לאחר מיתה. אולי היה לרבי, אם רבי אליעזר היה כאן, אולי הוא היה עונה תשובה. אמר רובי, כולו יתלו פרחה, לכל ארבעת הטענות שעלו כאן, לבא מדי רבי אלעזר בן עזר דלית לי פרחה. הגמרא בהמשך תרחיב. תני נמי אחי, אמר רבי יוסי, רואה אני את דברי רבי אלעזר בן עזר, היה מדברי כולם. אמר מה? נענה רבי טרפון ואמר, הרי שהלכה זו וניסית לאחיו שזה שנאסרה עליו ומת בלא בנים, לא נמצא זה עוקר דבר מן התורה. אז הגמרא מתפלט, מה פירוש עוקר? זה שגירש את האישה עוקר, היא הוא עקר? הוא לא אמר לה להתחתן איתו. אלא מתנה בתנאי כזה שזה יכול לגרום לסיטואציה לעקור דבר מן התורה. אז גם זה הגמרא שתמתנה מכה אמר לה, לא סגי לה דלו מינסה בלי לאחו עדו הוא גברה? היא יכלה להתחתן עם אנשים אחרים, למה התחתנה דווקא עם אחים? אלא גורם לעקור דבר מן התורה. גורם?
אלא אם אתה כל בן אדם בעולם שלא יישא את בת אחיו. בת אחיו לא יישא שם ימות בלא בנים, ונמצא גורם לכל דבר מן התורה. אומרת, אם אתה צודק, זה באמת פרחה טובה. והיינו פרחה. זה בעצם הפרחה שיש על הטענה של רבי טרפון, מה שרוב אמר, כולו יתלו פרחה. כדאי לראות ברבקי, ואיגר פה שואל שאלה חזקה. עכשיו הגמרא מבררת, רגע, אם רבי טרפון טוען כזאת טענה על רבי אליעזר, איך הוא הבין, מתי רבי אליעזר דיבר? היה לנו שני אפשרויות. או שרבי אליעזר דיבר באלמנת, או שהוא דיבר בחוץ. ובמאי? אילמה בחוץ. מי שרשר רב לזר? המקרה שרב טרפון טוען, הוא לא רלוונטי. כי אדם שגירש את אשתו חוץ מרובה, ואחר כך התרתנה עם מישהו אחר, אז כשההוא האחר יגרש אותה, היא כבר תהיה מותרת לכולם. דתניא, מודה רבי אליעזר במגרש את אשתו, ואמר לה, הרי את מותרת לכל אדם חוץ מפלוני. והלכה וניסית לאחד מן השוק, ונתרמלה ונתגשה שמותרת לזה שנאסרה עליו. למה? כי ברגע שהיא ניסית למישהו אחר, אז כל האישות שהייתה אצל הראשון פקעה לגמרי. אז באמת במקרה כזה, גם אם היא תלך ותתחתן אחר כך עם אותו אחד, בניה לא יהיו ממזרים, הגט לא יהיה בטל. אלא צריך להסביר שרבי טרפון הבין שרבי אליעזר דיבר בעל מנת. זאת אומרת שהגירושים היו גירושים גמורים וזה רק היה תנאי באלמה. אז התנאי תמיד נשאר קיים. נענה רבי יוסי הגלילי ואמר אחד מצינו אסור לזה ומותר לזה. אסור, אסור לכל, ומותר, מותר לכל, אז הגמרא תמיה ולא, והרי תרומה וקודשים. שאסורה לזה, זה אסור לזרים, מותרת לזה, מותר לכהנים. אומרת הגמרא באיסור אישה כה אמרינה. עד שאתה אמרה, והרי עריות. אדם אסור בביתו, אבל מישהו אחר מותר בה. אומרת הגמרא באישות כה אמרינה. זאת אומרת שזה נאסר על ידי קידושים. הרי יש את איש שהיא אסורה לכל העולם ומותרת לזה, אומרת הגמרא, היינו פרחה. ובמאי, בוא נבין עכשיו את רבי יוסי הגלילי שטען טענה על רבי אליעזר. איך הוא הבין את רבי אליעזר? הנה באלמנת, אז מה הוא טוען אסור לזה, מותר לזה? הרי הוא טרה אצלו בזנות. הוא רק אמר, אלמנת שהיא לא תנסה לפלוני. אבל בעצם יש פה גירושין, היא מותרת לו. אלא רבי יוסי הגלילי הבין שרבי אליעזר דיבר בחוץ. נענה רבי עקיבא ואמר, הרי שלחה זו וניסית לאחד מן השוק והיו לבנים ונתרמלה ונתגרשה ועמדה וניסית לזה שנאסרה עליו. לא נמצא גט בטל ובני הממזרים. אומרת הגמרא, למה אתה שואל את זה דווקא על התנאי פה? יחי בכולו תנאי דעל מנה מכל תנאי בעולם, גם תגיד לא תינסיב. דין ולא מקיים אלה לתנועה. ונמצא הגט בטל ובני הממזרים. למשל, אדם אמר לאישה, הרי את מגורשת, שתתני לי 200 זוז. כל תנאי. אומרת אמרה, היינו פרחה. ובוא נבררו במה, איך רבי עקיבא הביא לדברי רבי אליעזר? אילם בחוץ. באמת במקרה כזה הם לא יהיו ממזרים. איש רשור רב לזר, כמו שאמרנו מקודם, דתניה. מודה היה רב לזר במגרש את אשתו ואמר לה, הרי את מותרת לכל אדם חוץ מפלוני, והלכה וניסית לאחר. זאת אומרת, לאחד מן השוק, לא לאותו אדם של התנאי. ונתרמלה ונתגשה שעכשיו מותרת לזה שנאסרה עליו. כיוון שהניסויים החדשים היו ניסויים גמורים. אלא באלמנת. עכשיו נעבור לפרחה השנייה של רבי עקיבא טען. דבר אחר, הרי שזה שנאסרה עליו כהן באמת המגרש, לא נמצאת אלמנה אצלו, גרושה אצל כל אדם, ואתה ברור שאתה מסכים שאסור לו להתרתן איתה, כיוון שהיא גרושה. אז בוא נעשה קל וחומר. ומה הגרושה שהיא קלה? אתה אומר בכל אופן שהיא אסורה משומצת גירושין שבה, ביחס לנשים אחרות, אשת איש חמורה לו כל שכן, שהיא תהיה אסורה לכל העולם, כי יש לה צד אחד שהיא עדיין נחשבת אשת איש. ובמאי? היא למה באלמנת, כמו שרבי עקיבא הבין בפרחה הקודמת. זה לא נכון, היא לא נחשבת אלמנה אצלו. הרי גרושה אצלו בזנות. הוא גירש אותה ביחס לכל האנשים בעולם, רק הוא אמר תנאי שלא תתחתני, שלא תנסי לפלוני. אלא ודאי, פה זה פרחה
אם רבי אליעזר דיבר בחוץ, אז הגמרא תמיהה ורבי עקיבא, אי חוץ סבירי לילותיו חוץ, סבי אלמנת סבירי לילותיו אלמנת. אומרת הגמרא, רבי עקיבא שמיע לידי כדאמר חוץ. יש כאלה שאומרים שרבי אליעזר דיבר בחוץ. ואי כדאמר שרבי אליעזר דיבר רק באלמנת. אז מן דאמר שרבי אליעזר דיבר בחוץ? אי פירחה, זאת אומרת הפירחה האחרונה מהצד גירושין וצד אלמנות. ומאן דאמר שהוא דיבר באלמנת, הפירחה, הפירחה הראשונה שרבי עקיבא פרח, שהרי אם התחתנה, ואחר כך נולדו לילדים וניתה אלמנה, ואז התחתן עם אותו אדם, אז יהיו בני הממזרים. שואת אמר, ומה הפירחה? איך נפרוח את הטענה האחרונה שרבי עקיבא, שהוא טען שצד של איסור, צד של אשת איש אמור לאסור אותה על כל העולם. הנה מאיסור כהונה שיינה, אל תלמד צד אשת איש. מאיסור גרושה, כי איסור גרושה זה דבר חמור, זה דבר מיוחד. אי אפשר לטעון ככה. כי או רבי אליעזר, למה מאיסור כהונה קומה הייתה לי? רבי אליעזר בעצמו, מאיפה יודע שאדם שמגרש אישה, חוץ ממישהו אחד, הגט יש לו שם של גט. אז רבי יוחנן נביא למעלה טעם, כי כתוב, ואישה גרושה מאישה לא ייקחו. אפילו שהיא לא נתגרשה אלא מאישה, היא נפסלה מן הכהונה, ומפה לומד רב לזר. אתה רואה שרבי לזר לא אומר איסור כהונה שיינה. אלא אומרת הגמרא, רבי אליעזר היה עוד טעם. רובש שאמר שיש פירחה, הוא סבר שהטעם שרבי אליעזר זה, כרבי עניים שום זקן אחד קומתני. שהוא הביא את הפסוק ויצא מביתו והלכה והייתה לאיש אחר שאפילו לא התיר אותה אלא לאיש אחר, הרי זה מותרת. או, אז על זה אנחנו באים ופורחים מכהונה? רבי אליעזר יגיד, איסור כהונה, שיינה. אמר להם רבי יהושע, אין משיבים את תארי לאחר מיתה. זאת אומרת, למימר אל רבי יהושע כבתי סביר עלי. ואוי אונה ממפרח כפורי, גם הוא יש לו פרחה על רבי אליעזר. אומרת, אמר אחי כאמר להו, לדידי נמי איתלי פרחה, אני גם יש לי טענה על רבי אליעזר. מי הוא? בן לדידי, בן לדידכו, אין משיבין את תארי לאחר מיתה. מה היא פרחה דה רבי יהושע? מה הוא פרח על רבי אליעזר דתניה? אמר רבי יהושע, מקיש קודמי הוויה שנייה לקודמי הוויה ראשונה. כתוב, יצא מביתו והלכה והייתה לאיש אחר. אז כמו בהוויה ראשונה, מה קודמי הוויה ראשונה? דלא אגידה באי. דלא אגידה באי נשכינה, הוא בא ומקדש אישה משוחררת לגמרי. אף קודמי הוויה שנייה, כשבאים לקדש אותה, צריך שהיא לא תהיה אגידה באי נשכינה. כך הוא פרח על רבי אליעזר. גופה, מודה רבי אליעזר במגרש אשתו ואמר לה, הרי את מותרת לכל אדם חוץ מפלוני. והלכה ונישאת לאחד מן השוק ונתרמלה ונתגרשה מהנישואים השניים. שאז מותרת לזה שנאסרה עליו. ותוספות הסבירו למה? כי ברגע שהיא נישאת לאדם שני, מתרוקן אליו כל הרשות של הנישואים. היא רק אשתו, וכשהוא אחר כך ייתן גט, הוא גירש אותה לגמרי. השיב רב שמעון בר אלעזר תשובה לדברי רבי אליעזר. היכן מצינו שזה אוסר וזה מתיר? איך יכול להיות שהבעל הראשון אסר בנישואים שלו? וזה שהולך ונושא אותה, הוא מאפשר אחר כך שזה יהיה מותר על ידי שהוא יגרש או על ידי שהוא ימות. אומרת אמרה, ולא, והרי יבמה, דבעל אוסר ויבם מתיר. אני אמרה, לא, אתם יבם הוא כעסר לה. דימי בעל או שריה וקיימה, אם לא היה יבם, היא הייתה נשארת מותרת. אז אגמר שתראי נדרים, דנודר אוסר וחכם מתיר. גם זה לא דוגמה, למה? אמר רבי יוחנן, אין חכם מתיר כלום, אלא בחרתה. אז בעצם הוא מברר שלא היה בכלל נדר. שאתה אמר, הרי הפרת בעל דאישה נודרת ובעל מפר, אז גם שם עונה הגמרא, אתם כדרב פינחוס משמי דרובה. דאמר רב פינחוס משמי דרובה, כל הנודרת על דעת בעלה היא נודרת, וברגע שהבעל מפר, בעצם מתברר שהיא לא רצתה לנדור. טוב, עכשיו על הטענה שאין עליה פרחה, נענה רבי אליעזר בן עזריה ואמר קריטות, דבר הקורית בינו לבינה, הלמדת שברגע שהיא עדיין אסורה על מישהו בגלל הנישואים איתו, אין זה קריטות. רבנן, אי קריטות, מה יבדלי? רבנן, היינו שאר הזקנים שלא פרחו כמו רב לוזר בן עזריו. מה הם עושים עם הפסוק, עם הקריטות? הם לומדים מזה הלכה אחרת. מבואי אלוהו לכדתניה, הרי זה גיטך על מנת שלא תשתי יין. על מנת שלא תלכי לבית אביך לעולם. אין זה קריטות. אבל אם הוא יגביל את זה רק ל-30 יום, הרי זה קריטות.
זאת אומרת, דבר שהוא מגביל אותה לכל חייה, זה לא נקרא שהוא קרת, שהוא גירש אותה. ואידך, אבי אלעזר בן עזריה, מאיפה ילמד את זה? מקרת כריתות נפקא. ואידך קרת כריתות, לא דרש, או לא דרש בכלל, או לא דרש של הדרשה הזאת. אומר רובי, הרי זה גיתך המנת שלו תשתיין כל ימי חיי של הבעל. אין זה כריתות. כל ימי חיי פלוני הרי זה כריתות. שאתה אמרה, מה ההבדל? מה ישנה חיי פלוני? למה איתו מקיימה ללתנועי? התברר שהיא כמעט התנאי והיא לא שתתה יין. חיי ידידי אינם מדיל ממית ואז מתברר שמקיימה ללתנועי. אלא אם צריך להתקל. כל ימי חיי חי של האישה אין זה כריתות. כי כל ימיה היא אגודה בו. כל ימי חיי או, כל, או חיי פלוני הרי זה כריתות. בואי מני רוב מרב נחמן. אדם שאומר לאשתו היום, היא את אשתי, נותן לך גט, ולמחר את אשתי. אני מגרש אותך רק לפרק זמן קצר. תיבואי אלי רבי אליעזר, תיבואי אלי רבונון, תיבואי אלי רבי אליעזר, עד כאן או כמה רבי אליעזר, עד תמלה. דלמן דקושרי, למישהו יתיר, קושרי לעולם. אבל אחר לא, עודין מלושנה. תיבה אלי רבנן, עד כאן או כמה רבנן, עד תמלה, דלא פסקה מיני לגמרי. כשהוא פוסק, כשהוא מגרש, הוא לא גירש אותה לגמרי, ביחס לאותו אדם, הוא לא גירש. אבל אחר, בזמן שהיא גרושה, כיוון דה פסקה, פסקה, פתר דה בעיה, הדר פשטה, מסתברה, בן לרבי אליעזר, בן לרבנן, כיוון דה פסקה, פסקה. זאת אומרת, שברגע שהוא יגרש אותה באופן כזה, אם מישהו יכול, יבוא ויקדש אותה, תהיה מקודשת. זאת אומרת, היא כבר לא אשתו שוב לעולם. אז אם כן, התנאי הזה שהוא מתנה, זה לא רציני. זאת אומרת, היא מגורשת לעולם. עד כאן דף פי ג'.